מסע אלונקות זה אחד הדברים המאתגרים בצבא. כל מי שיגיע ליחידה קרבית או מובחרת, זה אחד הדברים הבסיסיים. למה? קודם כל זה ערך של פצוע. פה אנחנו סוחבים סכין, אבל בעיקרון כל הנושא של ערך הצלת פצוע, לא משאירים פצועים מאחור. ומעבר לזה, זה עבודת צוות. יש פה המון דברים מאתגרים פיזית, ותזכרו עוד כמה דברים. קודם כל צריך לעשות זה בהדרגה, לא להשתולל. דבר שני, כשאתם בהכנות לפני צבא, לפעמים יש נטייה לחבר'ה תותחים, אתם רואים פה מאחור, הוא לא סוחב, אז הוא דוחף. זה מה שעושים. אלונקה זה לא רק להיות מתחת לאלונקה, זה גם לדחוף את האחרונים, למשוך את אלה מקדימה כשצריך. בסדר? מעבר לזה, אל תשחירו אלונקות. מי שלא יודע מה זה להשחיר אלונקות, זה אומר להיכנס מתחת לאלונקה ולא לצאת. כשאתם לפני צבא, כולם רוצים לסחוב את האלונקות. לכן, נו גם לחברים, זה גם חלק מערך הראות. בצבא, בגיבושים, אל תדאגו. שם יהיה לכם שפע של אפשרויות להיכנס מתחת לאלונקה, לא תהיה שום בעיה. אבל לפני צבא, תזכרו לתת גם לחברים שלכם לסחוב ולתרגל את זה. אני זוכר את המסע הראשון שלי בצבא. זה היה בגיבוש. פעם ראשונה שהרמתי את האלונקה על הכתף. איזה כאבים. ישר המחשבה שלי הייתה, מה? איך סוחבים 60 קילומטר אלונקות? כי זה המסע הסמל ב-669. העפתי את המחשבה הזאת מהראש ואמרתי, עכשיו בוא תתמקד, מה עושים? תראו גם שהאלונקה, אם אתה סוחב על כתף ימין, אתה יכול אופ, להעביר לכתף שמאל, אוקיי? לכן, קודם כל, חשוב להבין, להכיר את ההרגשה של איך סוחבים אלונקה, ואחר כך להתחיל לתרגל את זה כמו שצריך, עם הדגשים שאמרתי. חוש רמה, החבר'ה פה שמתרגלים לא סחיבת אלונקות, אבל סחיבת ג'יפים, שזה גם כן חלק מהעניין של עבודת צוות, ערך הראות. ואם אין אלונקות, אתם לא מצליחים, אז אפשר גם להכניס את האלמנט הזה של ג'יפים. אוקיי, והמפקד פה אומר, יש לכם פצוע שצריך לפנות. אגב, התרגיל פה משלב גם עבודת צוות ראות, כושר גופני, וגם בניית מפת ארץ ישראל. אחד הדברים שאנחנו שמים דגש זה להכיר את הארץ, להכיר איך היא נראית.